אנשים בזום מוכנים? כן, אוקיי. בואו נראה, רק שאנחנו שומעים אותם. בסדר. אוקיי, אז יש פה מייקרופון. נראה לי שבואו נראה. וואו, לא שומעים דברים. דברים, מי שבזום, תגידו משהו רק. שומעים. שומעים, אנחנו גם שומעים, בסדר. אוקיי, תודה, תודה, בסדר. גם אנחנו שומעים, בסדר. אוקיי, אז יש הקלטה, חברים, יש שקפים, יש הכל. אז ערב טוב, אני שמח לראות אתכם. אנחנו היום בכיתה זו, כי שם אתם צריכים להחליט, הוא כמעט מת, גם כאן לא משהו. השבוע הבא אמורים להחליט כבר מקרן, אנחנו נהיה שם, בסדר? אבל אם לא יחליפו אותו, אז נבקש שוב, תבדקו, בסדר, תבדקו. אוקיי, חברים, אז אנחנו ממשיכים. בואו נזכר מהר מהר מה שעשינו בשיעורים קודמים ונתקדם. זוכרים? אוקיי, אז מה אנחנו עושים? אנחנו דיברנו מאז, לפני שבועיים, שהסתברות או אקראיות זה כוח מאוד חשוב, ועוזר לנו לפתור גם שאלות שאין בהן הסתברות. שאלות סימולציה, יש אלגוריתמים אקראיים, יש גם בעיות סטטיסטיות שאתם עומדים בהסקה סטטיסטית, שבכל התחומים האלה אנחנו צריכים הסתברות. והשאלה הראשונה שאנחנו דיברנו, איך לסמלץ מספרים אקראיים? התפלגות אוניפורמי אפשר לסמלץ במחשב, זה לא ממש אקראי, זה פסבדו-אקראי, יש כל מיני שיטות, והשיטות הטובות עובדות טוב מאוד, משתמשים בהן. אז יודעים לייצר משני מקרי אוניפורמי, רציף, עם אורך המחזור מאוד מאוד גדול, כלומר, זה אנחנו יודעים. עכשיו השאלה המעניינת הבאה, שעליה אנחנו עונים גם שור קודם, גם היום, גם שור הבא, איך מיוניפורמי, או גם ממשתנים מקרים אחרים, לייצר משתנים מקרים חדשים. כי יש למשל פונקציה שאתם יודעים ב-R, ב-Python, שיודעים לייצר נורמלי, בינומי, פואסון, בסדר. קודם כל, שאלה מעניינת איך הם עובדים, עובדות. אבל שאלה נוספת מעניינת, איך אנחנו נדע לייצר משתנים מקרים חדש שאף אחד לא עשה? אולי אתם תעשו איזושהי עבודה, מחקר, תרגיל בית, ושם יש משתנה מקרי שאין לו שם. אבל פתאום הוא מעניין, כי הוא מתאר משהו חשוב בטבע, או בשוק, או ברפואה. אז אנחנו צריכים ללמוד איך לייצר משתנים מקרים חדשים. אז מה שראינו בשיעור קודם, ראינו כמה דוגמאות וראינו גם שיטה. אז דוגמאות שאנחנו ראינו למשל, זה איך לייצר משתנה מקרי יוניפורמי AB, נזרת יוניפורמי 0. בסופו של דבר מה שיש כאן זה טרנספורמציה ליניארית, נכון? אנחנו מותחים את הקטע P, B מינוס A פעמים, ואנחנו צריכים להזיז 0 ל-A, כשהתחיל מ-A, אז A, זו טרנספורמציה ליניארית, אנחנו נוכח שהיא נכונה, אז זהו, אנחנו יודעים לייצר יוניפורמי A. ראינו גם איך לייצר משתנים מקרים יוניפורמי בדידים. בסופו של דבר צריך לעשות ערך שלם. אם עושים את זה ערך שלם נכון, תחתון או עליון זה לא משנה, רק צריך לעשות את זה נכון, אז מקבלים משני מקרים יוניפורמי בדידים. גם זה אנחנו יודעים. ואז למדנו, ועוד לא סיימנו, נסיים היום, שיטה שנקראת שיטת ההתמרה ההפוכה, אינגרס טרנספורמציה, שזאת השיטה שלא, זאת לא שיטה אוניברסלית שתמיד עובדת, אבל זאת שיטה שלפעמים עובדת, וכאשר היא עובדת היא פתוחה, ברוב המקרים. אז הרעיון של השיטה, אם אנחנו רוצים לדגום ממשתנה מקרי Y, אז אנחנו מייצרים משתנה מקרי יוניפורמי, ומפעילים עליו טרנספורמציה הפוכה של פונקציה התפלגות של Y. אז בעצם כדי שאנחנו נהיה מסוגלים להשתמש בשיטה הזו, חייבים כמה דברים. קודם כל, שלמשתנה מקרי Y יש פונקציה התפלגות. ואנחנו רוצים שהיא תהיה מוגדרת כנוסחה רגילה, כנוסחה סגורה. אנחנו רוצים שפונקציה התפלגות, כן, שלווה, יהיה משהו כמו אקספוננציאלי. נכון? איזושהי נוסחה. למה? כי אז אנחנו צריכים למצוא הופכי שלה. אז אם זה מוגדר כמו נוסחה, אנחנו נרשום כאן U, נבדל את X, והנה, יש לנו שיטה, טרנספורמציה הפוכה. אז כאשר אין לנו פונקציה התפלגות, לפעמים פונקציה התפלגות נתונה כמו אינטגרל מסורבל, כן? שאנחנו לא יודעים אפילו לחשב אותו, רק לקרב, נכון? אז כאשר יש, אין פונקציה התפלגות, או שאנחנו לא יודעים למצוא אופקי, אז לא נוכל להשתמש בשיטה הזאת. ברמת עיקרון עדיין אפשר להשתמש, פשוט לעשות קירובים. אפשר לקרב התפלגות אופקית, פונקציה שברונית על ידי איזשהו קירוב. אבל זה מתחיל להיות מסורבל. כדי לייצר משתנה מקרי אחד,
אתם תצטרכו לחשב שם אינטגרלים בקירוף, להפוך אותם בקירוף, כלומר, זה ייקח הרבה כוח חישוב. אז אולי אנחנו נרצה להשתמש בשיטות אחרות. שיטות אחרות עדיין לא למד, היום נלמד, בסדר? אוקיי. אז זאת השיטה, ראינו מספר דוגמאות, איך לייצר בעזרת השיטה, יש לנו מקרה אקספוננציאלי, למשל, כן, הנה הפתרון. ואז דיברנו איך לייצר בעזרת השיטה, משנים מקרים בדידים. משנים מקרים בדידים, כדי, אנחנו לא מעוקים את הפונקציה, כי זו בעצם שטבלה, נכון? פונקציה בדרך כלל נתונה על ידי טבלה, או על ידי אוסף של מספרים, אז כדי להפוך אותה, זה מה שאנחנו עושים. שוב פעם אנחנו מדגימים מספר U, אוניפורמי 0-1, ואז אנחנו רוצים לגלות איזה מספר בדיד אנחנו קיבלנו. אם U שלנו קטן מ-P0, אז זה אומר שיצא לנו X0. אחרת, אם משנה U קטן מ-P0 פלוס P1, אז יצא לנו X1. אחרת, אם הוא קטן מ-P0 פלוס P1 פלוס P2, יצא לנו X2. וכך אנחנו ממשיכים. אם יש לנו משנה מקרי בדיד עם אינסוף ערכים, אז אפשר פה בתיאוריה לעשות אינסוף בדיקות, נכון? יש פה שאלה בזה, בצ'אט, בוא נראה. מצלימה לא רואים? שנייה, בוא נראה מה כתוב. אה, כן, כן, בוא נראה. רק שנייה, בוא נראה. זה נשים פה, כי אז מיקרופון. מה שחשוב, הכי חשוב במצלימה. בסדר, אני רגע מלבור. בסדר, אני אראה פשוט פה, זה הכי קל. אוקיי. אז באלגוריתם הזה, כמו שהוא כתוב, הוא בסדר, הוא נכון. אבל ראינו, אפשר לעשות פה כמה שיפורים. למשל, אם אנחנו נמיין את הערכים לפי הסתברויות, אנחנו יכולים לחסוך בתוחלת מספר השעות. ולפעמים זה יכול להיות חשוב, כי אם אתם לא תמיינו, יכול להיות שאתם תעשו פי אלף יותר בדיקות ממה שאם אתם כן תמיינו. תלוי באיזה הסתברויות יש לנו. אז כדאי למיין אם אפשר. דיברנו גם על תמורה מקרית, ראינו אלגוריתם לייצר תמורה מקרית. וכאן אנחנו עצרנו. אנחנו התחלנו לדבר איך לייצר משנה מקרית גיאומטרית. תסתכלו, אם אתם רוצים לייצר משנה מקרית גיאומטרית, אתם יכולים להשתמש בשיטה שרשומה כאן. הבעיה בה שאתם תעשו יותר מדי השוואות, כי צריך לבדוק קודם את זה, אם זה לא מתקיים את זה, אם זה לא מתקיים את זה. ואז מסתבר שמשנה מקרית גיאומטרית, מכיוון שיש צורה מסוימת, אפשר לחסוך בבדיקות. אפשר לעשות את זה במקום שכאן אפשר לעשות בממוצע אחת חלקי בדיקות, אנחנו נעשה רק בדיקה אחת. במקום לעשות, זה כתוב, אני אראה לכם עוד מעט, במקום לעשות אחת חלקי פי בדיקות, פי זה הסתברות להצלחה, אם היא קטנה, אם היא מיליונית, אז צריך לעשות בממוצע מיליון בדיקות. אנחנו נעשה רק בדיקה אחת. וזה מה שאני אראה לכם עכשיו. בסדר, כאן אנחנו עושים פעם קודם. אז אתם רואים, חיסכון יכול להיות אדיר. אוקיי, אז בואו נעצור לשקפים אחרים ונתקדם. היינו ממש בסוף, אני חושב. לא, זה לא כאן, אז כאן. אוקיי, תמורה מקרית עשינו. תשימו לב, אני מדי פעם מעדכן את השקפים. הנה, כאן, תסתכלו. זהו. אז תסתכלו, חברים, זה אלגוריתם רגיל. הוא עובד לכל משנה מקרית בדיד. אבל אם אנחנו נעשה אותו עבור משנה מקרית גיאומטרי, תוחלת מספר השוואות שנעשה, זה סדר גודל 1 חלקי פי. כמו תוחלת של גיאומטרי, נכון? זה הרבה או קצת? תלוי בפי. אם פי זה חצי, אז זה שתי בדיקות, במקום אחת, שתיים. זה לא נורא, גם זה יכול להיות מיותר לעשות שתי בדיקות במקום אחת, אבל בסדר. אבל אם פי זה מיליונית, אז בממוצע נעשה מיליון בדיקות. זה חבל על הזמן, נכון? אז עכשיו אנחנו נראה איך אפשר לשפר את העסק הזה. למה אפשר לשפר אותו? אפשר לשפר אותו כי עבור משתנה מקרי גיאומטרי, ההסתברות שהוא יקבל ערך בין 0, אצלנו זה בין 1, בין 1 עד J מינוס 1, יש לנו נוסחה סגורה. והנה הנוסחה הזו, הסכום, כל הסכום הזה הוא פשוט שווה 1 מינוס 1 מינוס P בגובה J מינוס 1. זו תכונה של משנה מקרי גיאומטרי, מישהו לא זוכר, הייתה לנו גם בתזכורת, אבל מישהו לא זוכר, אם x מתפלג גיאומטרי b, אז הסתברות
ש-X גדול מאיזשהו מספר, זה פשוט Q בגובה A. זו נוסחה יפה, כי ברמת עיקרון צריך כאן לסכום, נכון? מה זה גדול מ-A? A פלוס 1, A פלוס 2, A פלוס... עד אינסוף, צריך אינסוף, לסכם אינסוף יברים. דווקא בגיאומטרי זה מאוד קל. איך מסבירים את זה? למה זה נכון? זה מאוד פשוט, חברים. מה X סופר? עד הצלחה ראשונה. מספר ניסיונות עד הצלחה ראשונה. כדי שמספר ניסיונות עד הצלחה יהיה גדול מ-A, מה צריכים לקבל בניסיונות ראשונות? רק כישלונות, אז זהו, זה הוכחה. זה באמת מאוד פשוט. רק בגיאומטרי, לא רק, אבל בגיאומטרי. במשהו אחר זה היה מסורבל, סכימה. ואם אנחנו רוצים מס משלים שלו, אז מה זה הסתברות ש-X קטן שווה מ-A? אחת מינוס. אחת מינוס. וזו בדיוק הנוסחה שבה אנחנו משתמשים. זה אתם מכירים, נכון? מתישהו איפשהו ראית. אוקיי, בסדר. זה קו מתחת לפי בכוונה? מה אתה אמרת? קו מתחת לפי. לא, יש אנשים שכותבים פי ככה ויש ככה. לא, זה סתם. אפשר ככה, אפשר. היה לי מרצה שהיה רושם ככה, היה מרצה שרשם ככה, אני חושב כך או ככה, כן. אני פשוט, כן. כל מרצה רושם, יש גם מרצים שרושמים את זה ככה, אז זה פשוט אוטומטי, אתה רושם בלי לחשוב מה אתה רושם. אז כל אחד זה אותו דבר, בסדר. אז בואו נחזור לשקפים. אז אפשר כאן לפשט, אם אנחנו קצת נפשט את הביטוי הזה, U גדול מסכום הזה. אז זה מה שמופיע בשקף הבא. תשימו לב, זה טכני. ברמת עיקרון, בואו ננסה להבין מה רשום כאן, אבל ברמת עיקרון, אם אתם מסתכלים על כל עסק הזה, מה שצריך להבין, אם אנחנו לוקחים את השוויון הזה, מפשטים אותו לפי חוקי של קדווה, זה מה שמקבלים. זאת התוצאה. ומה התוצאה אומרת? אל תעשה שום בדיקה. הגריל משתנה מקרי יוניפורמי 0-1, וזאת התשובה. ערך תקטון, לן 1 מינוס יו, חלקי לן קיו פלוס 1. זהו. שם צריך לעשות בתוחלת אחת חלקי פי השוואות, נכון? לא צריך שום השוואה. פשוט תעשו חישוב מתאימה. ואתם זוכרים, 1 מינוס יו, כאשר יו זה יוניפורמי 0-1, אפשר להקליט ביו. עוד חיסכון קטן. ולפעמים זה יכול להיות קריטי. אני אסביר בקצרה את החישובים, אבל ברמת עיקרון זה כבר קטן, בסדר? כלומר זה פחות חשוב. כמובן זה כן חשוב אם אנחנו חייבים לפתח כזה דבר שהוא לא קיים. אז בואו נראה מה עושים כאן. אז אנחנו רוצים שהאי שוויון הזה יתקיים, ומה שחשוב זה החלק הזה. אוקיי, אז קודם כל אנחנו כופלים הכל במינוס אחת, ומעבירים מינוס אחת ל-U, מכיוון שכפלנו במינוס אחת אז אי שוויונות יתאפו, מקבלים את האי שוויון הזה. אוקיי, אז QJ חייב להיות קטן מאחת מינוס U. אז אנחנו נבחר J ראשון שזה יתקיים. במתמטיקה רושמים את זה ככה. ה-J הכי קטן, ש-Q בגובה J קטן 1 מינוס. אז איזה J צריך לקחת? צריך לבדל את J, נכון? צריך להריד אותו מחזקה. אז J גדול מלן של 1 מינוס U, חלקי לן Q. ועכשיו תסתכלו, מתמטיקה. מהו J הכי קטן שמקיים את זה? אז J הכי קטן שמקיים את זה בדיוק ערך שלם תחתון. בסדר, אם תחשבו על זה בדיוק זה. אז במקום לרשום J מינימלי, שעבורו זה יתקיים, פשוט לוקחים את ערך תחתון. אם זה לא ברור, פשוט תחשבו מה הקשר בין ערך תחתון למינימום, זה מגיע משם, בסדר? אין פה יותר מזה. זה לא יהיה ערך עליון? אני חושב תחתון, אבל אפשר לבדוק, בסדר? יכול להיות, צריך לבדוק. זה כן, זה פלוס אחת, אני חושב בגלל שפלוס אחת. אם אתה מראה פלוס אחת, אז זה עליון, בסדר? מה השאלות? מה השאלה? הסימן גם מתהפך, אני רואה. למעלה? פה? למטה. פה? כן, בין ה... אחרי שהפעלת את הלן? כן. J גדול. כי חילקתי בלן Q. Q קטן מ-1, לן Q שלילי. בגלל זה. איזה דברים חייבים, כן. בגלל זה. בסדר? ועוד פעם, מסתדר? אור, נכון? כן. אז תסתכלו. וכמה שכאן חשוב, או של אחד, כאן לא משנה מה פי, זה פשוט חישוב אחד. כאן יש גם חישוב יקר, קצת איתה, להתחשב לאן, פעמיים, בסדר. צריך פה להתחשב פעמיים לאן, בסדר. בוא נגיד ככה, אם פי גדול, אז גם שיטה ראשונה טובה.
אם פי הוא שלוש רבעי, אז גם שיטה ראשונה טובה, אתם לא חייבים שיטה זו. אבל פי מספיק קטן, עדיף כבר שיטה זו. אתם רואים, יש פה טרייד-אוף. אם אתם רוצים ממש לעשות דברים הכי אופטימליים, צריך לעשות אולי שתי טסט, שתי פונקציות. אחת עובדת עם פי גדול, נגיד גדול מחצי, ושנייה עובדת עם פי קטן. באמת יכול להיות שגם זאת היא קודמת יותר טובה, עם פי גדול. כי כאן צריך לעשות חישוב של לן. זה לא מהיר, סופר. אוקיי, זהו, זה לגבי משנה מקרי גיאומטרי, שמתי פה קוד. בואו נסתכל ביחד, אבל בסופו של דבר תשים לזה ממש מימוש של אחד לאחד מה שדיברנו, וכמו שאמרנו, אחד מינוס יו כאן אפשר לפשט. אוקיי, אז מביאים פונקציה לוק מספריית מאף, מביאים ספרייה רנדום, שיאפשר לנו לעבוד עם מספרים אקראיים. לצורך דוגמה בחרתי פי חצי, פי שווה אחד מינוס פי. כאן אנחנו מגרילים משתנה גיאומטרי. יו זה משתנה יוניפורמי, נכון? מה אנחנו מגזירים? אינט, אינט במקרה זה עושה עיגול למטה, זה בדיוק מה שצריך. לגריף של 1 מינוס U חלקי לגריף Q פלוס 1. זהו. ב-1 מינוס אפשר לשפר. זהו. הנה מגרילים 10 מספרים, וזה מה שיוצא. אם אתם רוצים לשחק, יש לכם לינק. בסדר? ברמת עיקרון, אם אתם תעשו משהו כזה, נגיד במבחן, בחיים, בתרגיל בית, אחרי שכתבתם קוד, כדאי לוודא שהוא נכון. כדאי לסמלץ הרבה משנים מקרים, לבנות איסטגרמה, ולראות שזה דומה לאיסטגרמה נכונה. כי כאן קשה לתפוס טעות אינטואיטיבית, נכון? אתם כתבתם פונקציה. היא מגרילה איזשהו מספרים, מגזירה מספרים, נכון? אבל אתם לא יכולים ככה לדעת, זה נכון או לא נכון, נכון? מה זה גיאומטרי חצי? ну, ברור שאם זה מיליון, זה לא גיאומטרי חצי, אבל ככה מספרים קטנים, לא ברור גיאומטרי חצי או לא, נכון? אז כדאי גם לעשות בדיקות ויזואליות. אבל בסדר, כאן אנחנו נסתפק. משתנים מקרים ברנולי ובינומי. מה זה משתנה מקרי ברנולי? הכי פשוט, נכון? מה זה ברנולי? אפס או אחת, נכון? הנה, כאן. אז כאן יש תזכורת על שתי דברים. למעלה משתנה מקרי ברנולי. משתנה מקרי אינדיקטור. משתנה מקרי מציין, זה שמות שלו. אז נסמן אותו XI מתפלג ברנולי P. זה, אפשר להגיד, זה כמעט משתנה מקרי הכי פשוט, אולי הכי פשוט, תלוי בפתקים. הוא מקבל רק שתי ערכים, נכון? אחת, משהו קרה, בהסתברות P. ואפס משהו לא קורה, בהסתברות אחת מינוס פי, לפעמים מסמנים אותה בקו. תוחלת שלו זה מאוד פשוט, זה פי, נכון? שנות שלו זה פי קיום. למרות שזה משתנה מקרי הזה פשוט, הוא מאוד שימושי. כי הוא מופיע במשתנים מקרים יותר מתקדמים. למשל, משתנה מקרי בינומי. מה זה משתנה מקרי בינומי? אנחנו סופרים, נכון? כמה הצלחות היו ב-N ניסויים בלתי תלויים. ניסיונות בלתי תלויים, כאשר הסתברות להצלחה בכל ניסיון היא פי, נכון? אוקיי. אפשר לראות משתנה מקרי בינומי כמו סכום של משתנים מקרים ברנולי, נכון? הסתברו שמשתנה מקרי בינומי שווה ל-K נתונה כאן, K מתוך N כפול P בגובה K כפול Q בגובה N מינוס K, תוחלת של X שווה ל-NP, שנות שווה NPQ, ומאוד קל להוכיח גם תוחלת גם שנות מעובדה הזו ש-X הוא סכום של משתנים מקרים ברנולי. בסדר? זוכרים? יפה. בואו נתחיל מברנולי. ברנולי זה הכי קל. הנה אלגוריתם, אפילו לא משתמשים בו שיטת התמרה הפוכה באופן ישיר, כי אין טעם, שמגריל לנו משנה מקרי ברנולי. אחת בהסתברות P ו-0 Q. אנחנו מגרילים משנה מקרי יוניפורמי 0-1, אם הוא קטן מ-P אז X שווה 1, ואם הוא אחרת הוא X שווה 0. מסכימים? כמה יש פה הגרלות? רק מספר אחת יוניפורמי. מה כאן סיבוכיות? תלוי איך סופרים, אבל אושל אחד. יש פה שתי פעולות, זה עדיין אושל אחד. אין פעולה, משהו, נכון? זה אפקטיבי. קשה כאן משהו לשפר, נכון? אין פה מה לשפר. בסדר, זה ברור? כן. עכשיו, אנחנו רוצים לייצר, לא משתנה מקרי ברנולי אחד, אנחנו רוצים לייצר סדרה של ברנולי. אין משתנים בברנולי, כן? בואו נצייר את זה כאן, אנחנו רוצים לצייר סדרה של משתנים מקרים ברנולי. בואו נראה את זה ככה, זה לא טוב, בואו נסתכל. בואו נראה שוב. אנחנו רוצים לייצר סדרה של משתנים מקרים ברנולי. איך הייתם עושים את זה? איך אפשר לייצר סדרה? לא אחת, אלא סדרה.
אחת אנחנו יודעים לייצר, איך לייצר? אין איברים, אין משתנים מקרים. אפשר בלולה, נכון? הדרך הכי פשוטה, פשוט לייצר כל אחד בלולה. זה בשקף קודם, אני פה נראה. באמת בגלל. שנייה, קפץ. הנה, נכון. אז בעצם מה שאתם אמרתם, נעשה את זה אין פעמים. נעשה לולה, for i שווה 1 עד n, ונעשה כל פעם ברנולי. U מתפלק יוניפורמי 0-1, if U קטן מ-P, print, אחת. כן, כמובן. כי אם U קטן מ-P, זה קורה בהסתברות P, ואנחנו רוצים ש-X יהיה שווה 1 בהסתברות P, נכון? תסתכלי. הסתברות שאיקס גדול מאחד זה אחת מינוס פי. אני שומע את זה. כי הסתברות שאיקס הוא גדול מפי זה אחת מינוס פי, אני לא רוצה אחת מינוס פי. תסתכלי כאן, תסתכלו כולם. שנייה. מה אנחנו רוצים? זה צריך להגיד. שאלה טובה. אנחנו רוצים לסמלץ משתנה מקרי X, ברנולי, ששווה לאחת בהסתברות P ולאפס בהסתברות אחת, נכון? אם אנחנו, מה האלגוריתם שלנו אומר? U מתפלק יוניפורמי 0-1. If U קטן מ-P, מחזירים אחת, נכון? זה האלגוריתם שלנו. מה ההסתברות של אלגוריתם מחזיר אחד? בואו נבדוק אותו. מה ההסתברות? else return 0. מה ההסתברות של אלגוריתם שלנו מחזיר אחד? בואו ניתן לו שם A. מה ההסתברות ש A יחזיר לנו אחד? מתי הוא מחזיר אחד? אם מה קורה? מתי זה קורה? נכון, זה קורה אם U קטן מ-T. מה אתם יודעים על U? יוניפורמי 0-1, הסתברות שיוניפורמי 0-1 קטן מקבוע, A זה A, אז הסתברות שיוניפורמי קטן מ-P זה פשוט P. אז תסתכלו, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, נכון? אני קצת מקטין. האלגוריתם מחזיר לנו 1 בהסתברות P, וזה מה שהיינו רוצים. ואז הוא מחזיר 0 בהסתברות 1 מינוס. אם אתה C שם גדול מ-P, אז הוא יחזיר לנו 1 בהסתברות 1 מינוס P. הפוך, כן, בסדר? אוקיי, שאלה טובה. הבנתם? אז חברים, כאן, אני מחקתי, בוא נשום כאן, אנחנו רוצים לייצר סדרה של משתנים מקרים. אז מה שנעשה, פשוט נריץ את האלגוריתם שלנו n פעמים. נעשה for i שווה 1 to n, ונעשה אותו n פעמים. זה עובד, זה בסדר, נכון? זה עובד. מה הסיבוכיות? n. צריך לעשות n הרצות. אבל אם n זה מיליון, אם אולי אפשר יותר טוב, נכון? זה כבר, נכון, אבל זה לא... אם אין זה שלוש, בסדר, או של שלוש, חמש, עשר, זה קל, אבל אם אין זה מיליון, זה לא טוב, אם זה מיליארד, נכון? אז יש שיפורים, אז עכשיו נראה שיפור. אז האלגוריתם הזה הוא בסדר, הוא נכון, רק שהוא יכול להיות איטי, אם אין מספיק גדול. אוקיי, בואו ננסה לשפר. בואו נלך למחברת. כן, אבל לפעמים צריך להסתכל בדוקומנטציה, כי לפעמים עושים את זה בצורה ויקטורית, בצורה אחרת, ולפעמים זה יכול לצאת יותר טוב. כי ב-R, בפייתון, יש כל מיני שיפורים, יש מלא שיפורים. לא, אבל עקרונית כן, אבל יכול להיות שהם עשו איזשהו שיפור שזה יותר מהר. יכול להיות הם מריצים את זה במקביל. אז אם זה במקביל, זה בכלל עסק אחר. אבל אם אתה עשית את זה ב-R לבד, לולה ואין פעמים, זה יהיה אושר. אז חברים, בואו ננסה לשפר. אוקיי, בואו נריד את הציורים. תסתכלו. בואו נצייר, בואו ניקח דוגמה. נגיד x. x מתפלג בינומי, בואו ניקח סתם מספרים בינומי. נגיד 10 ניסויים, ניסיונות, והסתברות להצלחה נגיד 0.2. סתם. בואו כאילו מראש נגריל מה יצא, בסדר?
אז נגיד צהוב זה כישלון, אז כישלון, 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 נגיד הצלחה, סתם כן, כישלון, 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 הצלחה, צריך עוד אחת. זהו, זה סתם דוגמה, שתי הצלחות. עכשיו תסתכלו, במקום לסמלץ כל ניסוי כישלון הצלחה, אפשר להסתכל על זה מכיוון אחר. זה זמן שבו קרתה הצלחה ראשונה, נכון? זה מספר ניסוי שבו קרתה הצלחה ראשונה. איך זה מתפלג? גיאומטרי, חברים, זה מתפלג גיאומטרי. וזמן עד הצלחה השנייה גם מתפלג גיאומטרי. וזמן עד הצלחה הבאה גם מתפלג גיאומטרי. נכון? אז במקום, אז זה הטריק. במקום לסמלץ כל ניסוי כישלון הצלחה, כישלון הצלחה, כישלון הצלחה. בוא נסמלץ ניסוי שבו הייתה הצלחה ראשונה. תגיד, יצא לכם פה ארבע. אז מה אתם יודעים? שהיו שלושה כישלונות, ואז הצלחה. בעצם חסכנו כאן פי ארבע, בדוגמה הספציפית הזו, נכון? במקום לסמלץ ארבע רכיב, אנחנו הגרלנו מספר של הצלחה ראשונה, קיבלנו ארבע, אז זהו, אנחנו יודעים שהיה כישלון, כישלון, כישלון הצלחה. נכון? אז כבר ארבע אנחנו יודעים, אבל עשינו רק סימולציה אחת במקום ארבע, נכון? עכשיו אנחנו צריכים להמשיך. אנחנו נגריל שוב פעם משתנה מקרי גיאומטרי, שיגיד לנו מתי יהיה הצלחה הבאה, כי תהיה עוד חמישה ניסויים. אז אנחנו יודעים שבחמישה הזו יש ארבע כישלונות והצלחה. אבל זה לא בחמותה, ארבע בחמש. לא, זה סתם יצא אקראי. אני אומר, אתה מגריל משתנה מקרי גיאומטרי, הוא נותן לך מספר, ואז המספר הזה זה הצלחה ראשונה, ועד אליו היו כישלונות. נכון, יפה, נכון. בקטע האחרון, תסתכלו, נגיד אנחנו נדע, אנחנו צריכים עד עשר, נכון? קיבלנו כאן נגיד 13, אז בסדר, עד עשר זה כישלון, כל זה פשוט לא מעניין לנו, נכון? תשאלו אותנו מה קיבלנו בעשר, עד עשר. אז כל השאלה פשוט מתעניינת. אבל אתה יכול למשל להבין את הגיאומטרי, זה לא ייתן לך על מה. לא, ברור, זה תלוי בפי, אבל תשים לי, זה תלוי בפי. אם פי זה קטן, אז עד שיקרה הצלחה הראשונה ייקח המון זמן, נכון? ואז אנחנו נחסוך הרבה. השיטה הזו היא שימוש אישית עם פי קטן. נכון, עם פי קטן כמה זמן צריך לחכות עד שנראה הצלחה? אחת יוקי פי. אז כמובן, את צודקת, אם פי זה גדול, כמעט כל הניסוי יהיה הצלחה, נכון? אבל עם פי קטן, עד שנקבל הצלחה אנחנו נעשה המון. אז השיטה הזאת תעבוד עם פי קטן. עד שנגיע, כן, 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 נכון, קאונטר, אנחנו סופרים זה, פלוס זה, זה קטן מ-10, פלוס הבא, זה גדול מ-10, אז כל מה שאחרי 10, מיטל. זה רעיון, זה כתוב גם בשקף, אני אראה לכם, אבל זה רעיון די חכם, נכון? תשימו לב, כמו שאמרנו, הוא עובד עם פי קטן. אבל אם פי גדול, זה אומר, נכון, נכון, אבל זה אומר שיש הרבה הצלחות, אבל מעט כישלונות. אז אנחנו דווקא, הפוך, נעשה הפוך, נכון, אנחנו נסמלץ את הכישלון ראשון, כי אז כישלונות יהיו מאוד נדירים, ואז אנחנו נסמלץ כישלון ראשון, ועד כישלון ראשון כל השאר הצלחות. אז בקיצור, יש פה הרבה דברים יפים. ופה עם כל השלושה האלה, אנחנו מסופרים אותם, או... בוא נראה, כן, כן, זה כתוב, כן, תסתכלי, כן. קודם כל, נגיד זה סימולציה שיצא לי, נכון? קודם כל, כמה סימולציות עשינו, בואו רק נשלים, נגיד זה משהו. ככה, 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 וזה. ככה נגיד קיבלנו. אז מה אני יודע, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים סדרה של 10 ניסויים ברנולי, נכון? הנה היא, כישלון, כישלון, כישלון הצלחה, כישלון, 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 כישלון הצלחה, כישלון. זאת הסדרה שצריך להגזיר אותה במקרה הספציפי הזה, נכון? יש לנו 10 ניסויים בלתי תלויים, ברנולי, הסתברות להצלחה 0.2. איך עושים את זה במחשב? כמו שאת אמרת, צריך להגריל מספר של הצלחה ראשונה, זה קטן מ-10, במקרה הזה קטן. צריך להגריל מספר הצלחה שנייה, קטן מ-10, קטן. צריך להגריל מספר של הצלחה ראשונה, זה גדול מ-10, אז צריך, אנחנו יודעים שמכאן עד כאן כל הכישלונות, אבל אלה לא צריכים, כי אנחנו רוצים רק 10, אז זה מה שאנחנו קיבלנו. כמובן, אנחנו צריכים להפוך את זה לקוף. אבל זה הרעיון. אז ה-X הזה יש 2? לא, כן זה לא. יפה.
השאלה שלנו כאן זה לא לייצר בינומי, אנחנו רוצים לייצר סדרה לעשרה משנים עם פרגול. אבל אם היינו רוצים לייצר בינומי, זה שתיים. אפשר כאן שתי שאלות לשאול. אפשר לשאול שאלה, אנחנו רוצים לסמלט סדרה של משנים עם פרגול, הנה היא, או אנחנו רוצים לייצר משנים עם בינומי. אז במקרה הזה משנים עם בינומי הוא שתיים, כי יש כאן שתי הצלחות. נכון. זה ברור? זה, וזה רעיון די יפה. וגם לא יש שתי גרסאות, אם זה קטן, קטן, אם פי קטן, אם פי גדול. בואו נחזור לשקפים. כן. אחרי שאנחנו עושים שיביאו כאן בעלולה, מינוס 10, ואז נדע, אפשר לעשות את זה כך, תסתכלי. את יודעת מה המספר של כל הצלחה, נכון? אז כל שאר המקומות, את רושמת כישלון. את יודעת, מה אנחנו יודעים כאן? אנחנו יודעים שההצלחה הראשונה הייתה בניסוי 4 ובניסוי 9, נכון? אז כל השאר היו כישלונות, אז אנחנו רושמים כזה מרב פשוט. כישלון, הצלחה, כישלון. זה במקרה שאנחנו רוצים לייצר סדרה של משתנים מקרים ברנולי. אם אנחנו רוצים משתנה מקרים בינומי, שסופר כמות הצלחות, אז צריך לספור כמה הצלחות יש כאן. שם יש בול שתי הצלחות. אתם רואים? זה יפה. אז בואו נחזור לשקפים. אז זה בעצם כאן. אז בדיוק מה שכתב, פתרון נוסף. אם הסתברות להצלחה קטנה מחצי, אפשר לדגום משנה מקרי גיאומטרי y, בעל פרמטר p, ואז מה y סמן? מספר הצלחה ראשונה בין ניסויים ברנולי ביוטיפיים. ואז נמשיך ככה באופן דומה עד שנגיע ל-n. כאן אתם רואים דוגמה, כישלון, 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 הצלחה. אז כאשר אנחנו יודעים מספר הצלחה ראשונה, עד עליו יש כישלונות, ואז ככה ממשיכים. יש לי עוד דוגמה כאן, זה בדיוק אותה דוגמה שעשינו, תסתכלו חברים, גם כאן יש עוד דוגמה. אגרה למשנה מקרי גיאומטרי ראשון, הוא יצא בהצלחה חמישית, עד עליו יש כישלונות. אגרלנו עוד משנה מקרי גיאומטרי, הוא שווה בכלל ל-6, זה כבר לא נכנס ב-10, אז אנחנו יודעים שעד עליו יש כישלונות. אז זאת הסדרה של משנה מקרי ברנולי, 10 והסתברות להצלחה 0.2. זה מה שאנחנו מגזירים למשתנה. זה עובד עם פי קטן מחצי, כי אם פי גדול מחצי יש הרבה כישלונות. אז אם פי גדול מחצי, במקום לדגום הצלחה ראשונה, נדגום כישלון ראשון, כי אז כישלונות יהיו נדירים. ואם זה חצי, אם זה חצי, אפשר להשתמש בשיטה... עדיין, לא משנה, או זו או זו. נכון. אוקיי, okay, כאן אין לי קוד, אבל אם זה מעניין לכם, אתם יכולים לעשות את זה קוד על זה, בסדר? רוב הדברים יש לי קוד, אבל בסדר, זה לא קשה לדפוק. זה גם בטח יש בספרים, אם זה מעניין לכם לדעת מה ממש קוד, אפשר לחפש אותו. Okay. בסדר? אז מה הסיבוכיות? הסיבוכיות היא כאן, השאלה כמה את צריכה תוחלת קודם כל, נכון? כי את לא יודעת בדיוק. אז כמה הגרלות אנחנו נעשה? אנחנו... צריכים לעשות N ניסויים, נכון? כמה הצלחות ניכנסו ב-N ניסויים בערך? עד הצלחה הראשונה זה 1 חלקי P, נכון? אבל אנחנו רוצים... אוקיי, בואו נראה. N חלקי P? אנחנו רוצים ש... צריך לחשב את זה, כן, מה אנחנו רוצים? שיהיה... 1 חלקי P זה מספר הצלחה הראשונה. אבל כמה אנחנו רוצים, כך, מספר הצלחות, עוד פעם, זה בערך צריך לבדוק. אז אנחנו רוצים שמספר הצלחות שיהיה לנו, אבל זה צריך לבדוק, אז אנחנו רוצים שמספר הצלחות יהיה שווה ל-N. אז בממוצע אנחנו נעשה מספר כזה, אבל צריך לבדוק את זה, מספר כזה של הצלחות, ואם פי זה קטן, אז זה מספר קטן, נכון? אם פי זה מאית, אז זה n חלקי 100, זה יותר טוב מ-n, נכון? אם p זה סביב סדר גודל של n, זה n חלקי 2, זה לא כל כך נראה. אבל זה צריך לבדוק, בסדר? אני חושב שזה בערך תוחלת מספר... המקסימום, מה יהיה? מקסימום תלוי ב-p.
לא, מקסימום, במקסימום זה לא חוסק שום דבר, כל פעם יש הצלחה, הצלחה, הצלחה. כשתנות, נכון. נכון, נכון. לא, אבל Q, זה Q של כן. סיבוכיות, כמו שאתם רואים, תלויה ב-P, נכון? אם P קטן, נגיד מי, אז במקום לעשות N הגרלות, נעשה N חלקי 100, בממוצע. זה מצוין, נכון? אם N גדול מחצי, אז אנחנו במקום הסתברות של הצלחה, נעשה הסתברות של כישלון. אז זה 1 מינוס P כפול N. אם 1 מינוס P קטן, אז יצא לנו קטן. בסדר? אז במקרה שאתם מגרילים הצלחות, סיבוכיות היא סדר גודל PN, ובמקרה שאנחנו מגרילים כישלונות, סיבוכיות היא סדר גודל 1 מינוס P כפול. ובמקרה הכי גרוע, P הוא 2. אז בסדר, נעשה חצי הגרלות. במקום אין הגרלות, חצי. זה גם טוב, נכון? יכול להיות טוב. משתנה מקרי שאתם מאוד אוהבים, אולי לא, זה משתנה מקרי פואסוני, אוהבים אותו? זה משתנה מקרי שמאוד שימושי, אתם תלמדו אותו בתאריכים סטוכסטיים, אתם לומדים עכשיו רוב, נכון? רוב אנשים לומד. גם כאן חברים, אתם יכולים להשתמש באותה שיטה שהראיתי לכם, לבדוק האם זה קטן מהסתברות ששווה 0, אם כן, 0, אם לא, לבדוק האם זה קטן מהסתברות ששווה 0, מהסתברות ששווה 1, אם כן, 1. אפשר להשתמש בשיטה רגילה לעבריות, אבל מכיוון שזה פואסוני, גם כאן אפשר לחסוך. אז קודם כל תזכורת על פואסון. בואו נראה מה אנחנו זוכרים על פואסון. אוקיי, אז משתנה מקרי פואסון לעמדה, פרמטר לעמדה קוראים לו בדרך כלל קצב, נכון? הוא מודד לנו קצב הוגעה או קצב שמשהו קורה ביחידות זמן. משתנה מקרי פואסוני הוא בגיד, הוא מקבל ערכים מ-S עד אינסוף, הסתברות ש-X שווה ל-K. שווה לי אי בגובה מינוס לאמדה, לאמדה בגובה קי חלקי קי הצוות. מה שחשוב כאן זה נוסחה הריקורסיבית הזו. אם אתם יודעים הסתברות שאיקס שווה לקי מינוס אחד, ואתם רוצים לדעת הסתברות שאיקס שווה לקי, זה די קל, פשוט תסבלו את זה בלאמדה, תחלקו בקי. למה? כי יש פה עוד חזקה אחת כאן ועוד סוכרת הצוות אחת. הנוסחה הריקורסיבית, אנחנו נשתמש פה באלגוריתם כדי לעשות חישובים יותר יעילים. מה עוד? תוחלת שווה לשנות, זה משנה מקרים, אחת המשתנים מקרים שתוחלת שווה לשנות. הרבה תופעות בטבע לפי פואסון. אם אתם תיקחו טלסקופ ותסתכלו בחלל, מספר כוכבים שאתם תראו בקירוב פואסון. אם אתם מחפשים נפט במדבר, אז תיקחו איזשהו שטח, אז מספר כתמי נפט שאתם תמצאו, פואסון. אם אתם לוקחים עוגיה עם צימוקים, עוגה עם צימוקים, מספר צימוקים, בקירוב פואסון. בקיצור, הרבה דברים בטבע, איכשהו בקירוב דומים להתפלגות. אז אנחנו רוצים לדעת מי סמלץ. אז עוד פעם חברים, האלגוריתם הקלאסי, זה שראיתי אותו בתחילת שיעור, הוא יעבוד, אבל אפשר לעשות אותו יותר פשוט. אז כאן גרסה יותר פשוטה, בואו נראה אותה, ובואו נסתכלו בתוכלת. כבר, תוכלת מספר השוואות היא אחת פלוס למדה, זה טוב או רע? תוחלת מספר פעם, השעות שנעשה כאן, זה 1 פלוס למדה. זה טוב או רע? זה מלמדה. תלוי בלמדה, נכון. אם למדה זה חצי, מצוין. אם למדה זה 2, זה גם מצוין. אבל אם למדה זה מיליון, זה כזה כבר לא מצוין. אז האלגוריתם הזה הוא לא תמיד נכון. רק כמו שכתבתי כאן, אם למדה גדול מ-1, יש לעשות, נעשה את הנקודת השונים, אבל אפשר לעשות את זה יותר פשוט. אבל בואו קודם נסיים עם זה. אז איך עובד הרבה? האלגוריתם עובד בצורה הבאה, בצורה של הרבה בדיקות, אבל הוא מנסה לעשות את זה בצורה יעילה. אז קודם כל אנחנו מגרילים יוניפורמי 0-1, נכון? וזאת הסתברות ש-X שווה 0, כי קודם כל צריך לבדוק אם קיבלנו 0. אז וכאן זה קאונטר שלנו שסוכם את כל ההסתברויות, זה סיגמה. כאן היו כל ההסתברויות, אז בהתחלה זה פשוט הסתברות שהוא שווה 0, נכון? ואז אנחנו בודקים, אם ישתנה יוניפורמי קטן מהסתברות ש-X שווה 0, אז קיבלנו 0. אם לא, צריך לעדכן את ההסתברות. אתם זוכרים כי איכות של הסתברות זה להכפיל מה שהיה בלמדה לחלק ב-K. אז אנחנו מתחילים את ההסתברות, מוסיפים אותה לקאונטר ומגדירים K ב-1, כי 0 כבר בדקנו, עכשיו צריך לבדוק 1. ושוב פעם בודקים האם U קטן מ... אם כן, זאת אומרת שקיבלנו 1.
אם לא, מתקינים הסתברות בלמד חלקי K, מוסיפים הסתברות לסכום הסתברויות, מגדילים קאונטר באחד, וככה זה רק. אז עבור פואסון, החכמה היא כאן. אפשר לחשב הסתברות שיקשווה ל-K, וזה הסתברות שיקשווה ל-K נוספה בצורה נוחה. זה אלגוריתם, אפשר להראות שתוחלת מספר השלבות, כמו שאמרנו, סדר גודל למדה פלוס אחד. אם למדה קטן זה מצוין, אבל אם למדה זה מיליון זה פחות מצוין. אפשר לעשות את הפרוסיה, להתחיל ישר מהגדול. יפה, אפשר. אפשר, מצוין. דומה למה שאתה אמרת. תשים לי, יש פה כבר כמה שיפורים. קודם כל, אם למדה גדול, פואסון הוא כמו נורמלי ברמת עיקרון. אם למדה זה 100, זה יראה כמו הסתברות נורמלית. אז עדיין לא למדנו, אבל בגדול אפשר להשתמש בקירוב כנורמלי. זה דרך אחת. למה זה נורמלי? כי פואסון זה סכום של פואסונים יותר קטנים, אז אם למדה הוא גדול זה סכום של הרבה פואסונים, זה בקירוב יהיה נורמלי. דרך שנייה, בדיוק מה שאתה אמרת, אנחנו לא... כאן אנחנו מתחילים לחפש ממה? מהסתברות שהיא שווה ל-0, נכון? זאת הסתברות שהיא שווה ל-0. אבל אם למדה גדול, הסתברות של x שווה 0 היא מאוד קטנה. כי למדה זה תוחלת. אז למה להתחיל לחפש מ-0? נתחיל לחפש מתוחלת. כי בפואסון תוחלת זה המקסימום. זה, אין לנו על זה קוד, אבל זה הרעיון. אם מישהו רוצה לשפר את השיטה הזו, ואם למדה הוא גדול, לא נתחיל לחפש מהסתברות שהיא שווה ל-0, נתחיל לחפש מהסתברות שהיא שווה למדה, ואז נלך שמאלה, ימינה לפי תוצאה. זה שיפור, זה כבר דורש הרבה דברים טכניים, זה אני רק כתבתי בשקף, אבל לזה אין אלגוריתם, בסדר? אז בואו נראה, זה מה שכתוב כאן. אם למדה גדול, אז יש פה מספר פתרונות. קודם כל אפשר להשתמש בקירוב נורמלי, זה פתרון. אם למדה גדול, אפשר להתחיל את החיפוש, לא מהסתברות שהיא שווה ל-0, אלא מהסתברות שהיא שווה למדה. למה נלך תקום? כי זה חייב להיות שלם, פה עשינו שלם. אם למדה 12.5, אתם לא יכולים להתחיל חיפוש מ-12.5. ואז להמשיך להרחיב קטנים או גדולים, תלוי מה אני אקבל קטן ושווה. מה הסיבוכיות? זה כבר לא נכיר. הסיבוכיות היא כזו. לפי משפט גבול המרכזי, אפשר להוכיח שתוחלת מספר השעות היא כאן. זה טוב או לא טוב? לפחות ביחס לשקף קודם. כאן תוחלת מספר השעות זה 1 פלוס למדה. כאן זה שורש למדה. זה יותר טוב, נכון? אם למדה זה מיליון. שורש של מיליון זה 1,000. זה נחמד. מיליון פחות נחמד. אז זה הרעיון. עוד פעם, בטח אם תחפשו באינטרנט מצאו את המימוש שלו, אבל יש פה כבר יותר מדי דברים טכניים כדי לדעת. עוד פעם, מה זה קטן או גדול את שואלת? לא. לפי מה, תסתכלי, תסתכלי. אם אני אקבל את קטן או שווה. נכון, לפי, תסתכלי, את מגרילה יוניפורמי 0.1. אז את צריכה לבדוק האם הוא גדול מסכום הסתברויות i הולך מ-0 עד למדה. אז אם הוא גדול, את עושה צעד אחת יותר. כלומר, את הולכת מלמדה ללמדה פלוס 1. אבל אם הוא יוצא קטן, זה אומר שאת עשית כבר יותר מדי. אז צריכה לרדת אחת שמאלה. אז לפי הסימן. לא במסתברות כל שלה. לא, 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 את מסתכלת האם הסכום עד למדה הוא גדול, קטן מי הוא גדול מי? אם הוא קטן מי הוא, עוד קצת אחת, עוד להפסיד, אם הוא גדול כבר צריך להפסיד. בסדר חברים? אז אתם רואים אפילו כאן בדברים פשוטים יש כל מיני טריקים. ועוד פעם, יכול להיות אם אתם מתכנתים משהו, שלא יודע, משתמשים בזה במכונית, שנוסעת בכביש או במטוס או לא יודע מה, כל השיפורים האלו יכולים להיות מאוד מאוד חשובים. אם אתם עושים תרגיל בית, אולי זה פחות חשוב. אבל ברמת עיקרון יש פה לא מעט דברים שאלות מעניינות. ובינומי. על בינומי קצת דיברנו, בואו נסיים גם לדבר על בינומי. אז מה זה בינומי? זה סכום של ברנולי, נכון? אז בבינומי אנחנו רוצים לדעת לא כל הסדרה. כישלון, כישלון הצלחה, כישלון, כישלון הצלחה. אנחנו רוצים לדעת כמה הצלחות קיבלנו, נכון? איך הייתם מגלים בינומי בצורה נאיבית כאשר אתם יודעים לעשות ברנולי? איך מה הייתם עושים? לא, אבל צריך להגזיר... זה היה קאונטר. קאונטר, סכום, נכון, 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 נכון. זה מה שאמרת? מה אמרת עכשיו? נכון, וסכום. נכון. איך זה שאלה מה שעשינו קודם? בקודם אתה... לא, בקודם אתה צריך על כל ניסוי להגזיר 0-1.
שם היה פרינט, תדפיס, תדפיס. כאן אתה רק מסכם אותם ואומר, קיבלתי איקס הצלחות. זה דומה, זה מאוד דומה. אז פתרון נאיבי הוא להגריל אין ברנולי, לסכם תוצאות ולהחזיר קאונטר, סכום, נכון. נכון, נכון. אוקיי, אז זה ברנולי, אפשר, יש גישה אחרת, כן, אבל אתה צודק, כן, אפשר גם גיאומטרי, אז יש עוד גישה. אז זה החישוב, פשוט תסתכלו כאן, זה ברנולי, ברנולי אנחנו יודעים לייצר, נכון? זה הדרך הנאיבית שלנו? לברנולי זה קל, לא, זה נאיבי, כן, כן, זה דרך. הנה בינומי, NP, קאונטר שווה 0, אנחנו מגרילים N פעם, ברנולי, הסתברות להצלחה T. כל התוצאה מוסיפים לקאונטר, לברנולים, ואז מחזירים קאונטר. כאן תוחלת זמן עבודה היא O של N, וגם יש לנו N מספרים אקראיים, נכון? כי אנחנו צריכים לעשות, להגריל N מספרים. זה טוב או לא טוב, זה תלוי ב-N. אם N קטן זה בסדר, אם N, לא יודע, סתם, עד 5 או עד 10 זה בסדר. אם N זה מיליון, זה צריך לחשוב, אולי אפשר לעשות יותר טוב, נכון? אז קודם כל אפשר להשתמש באותו טריק שעשינו עם גיאומטרי, אבל אני אראה לכם עוד טריק. אתם רואים? יש, באמת יש אינסוף דברים. זה ברור, נכון? אוקיי. עכשיו הטריק כאן הוא גם להשתמש בתכונה של בינומי. עשינו תכונה של בינומי, בואו נשתמש, נראה, נגיד אותה. אז הסתברו שמשתמש כבינומי שווה ל-i. הנה i מתופן, b בקובה i, b בקובה i, נכון? מה שמתברר, אם אתם רוצים להיחשב הסתברו שהיא שווה ל-i פלוס 1, ואתם יודעים הסתברו שהיא שווה i, אז אפשר לקחת אותה, להכפיל בקבוע הזה, להכפיל במספר הזה, ומקבלים אותה. אז בעצם אנחנו יכולים, הנה אלגוריתם שמחשב ברנולי בצורה כזו. אוקיי, אז בואו נראה מה הוא עושים. כמו קודם, מגרילים משני מקרים בפורמה 0-1. C, C זה סתם הקבוע הזה, אתם רואים זה קבוע, נכון? P-1-P זה סתם מספר, אז זה קבוע C. הערך הראשון שאנחנו נבדוק אותו זה 0, האם ברנולי שווה ל-0. זאת הסתברות שברנולי שווה ל-0, נכון? וזה הקאונטר של כל ההסתברויות. אם יוניפורמי קטן מהסתברות שהיא שווה ל-0, אז קיבלנו 0 הצלחות, מגזירים 0. זה דומה לפוסון, כמו שאני אומר. אם לא, מגדירים את ההסתברות, מגדירים את ההסתברות בקבוע הזה, קבוע כפול n מינוס i כפול n מינוס 1, לסכום הסתברויות מוסיפים את ההסתברות הקודמת, וכאן אתם מגדירים ב-1. ועכשיו בודקים האם קיבלנו 1, אם u קטן מ-f חדש. אם כן, יש לנו הצלחה אחת מתוך N יישום. אם לא, שוב פעם מגדירים את ההסתברות, מגדירים את הקאונטר של הסתברויות, I גדל ב-1 וככה בודקים. כמה יש פה בדיקות? בואו נראה, כתוב לי פה. הנה כתוב. התוחלת מספר השלבות כאן זה 1 פלוס N כפול. זה טוב או לא טוב? תלוי ב-P, נכון? N נתון בדרך כלל. תלוי גם P, תלוי ב-P. אם P קטן, אז יש פה מעט, אם פי גדול, אז אפשר לחשוב, כי אפשר במקום להגריל, לספור הצלחות, לספור כישלונות. כי מה זה מספר הצלחות? זה N מינוס מספר כישלונות, נכון? אז אם פי קטן, אפשר להשתמש במה שכתוב כאן, אם פי גדול מחצי גדול, יותר קרוב לאחד, אפשר דווקא להגריל כישלונות, מספר כישלונות. וכאשר אתם יודעים מספר כישלונות, אתם גם יודעים מספר הצלחות, כי זה N מינוס מספר. זה דבר אחד, וגם כאן, כאן מתחילים חיפוש ממה, מ-i שווה 0, נכון? אבל מה התוחלת של בינומי? NP. אז למה שנתחיל חיפוש מ-0? כדאי להתחיל חיפוש מ-n כפול p, נכון? כי זה דווקא הסתברות הכי גדולה לתוחלת בבינומי. ואז אם זה יותר קטן רק עצמו, לא ימינה, זה גם עוד אפשר לעשות, זה עוד שיפור. אבל השאלה עד כמה זה... גם אנחנו חוסכים לעומת, זה תלוי גם בפרמטרים, אז גם כאן עוד אפשר לעשות. כאילו כל פעם יש יותר סיכוי שנעצור. נכון. והדברים האלו, נגיד, אם אתם חושבים, אם זה נעשה ב-R או בפייתון, אז שם מי שמימש את זה, הוא כנראה לקח בחשבון את כל המקרים, ויכול להיות שיש שם מספר פונקציות שמסתכלים בפרמטר F ו-P, ולפי N ו-P מחליטים באיזה גישה להשתמש. כלומר, שם זה עובד מאוד מאוד אופטימלי. ככה במובנים אתם רואים מספר שיטות, אפשר לחשוב על איך לשפר אותם, לא נכנסים יותר מדי מאוד. כי אז רק בינום אפשר ללמוד שתי שיעורים. בסדר? יש לנו עוד פה משהו מעניין?
יש עוד משהו. כן. סטטיסטי סדר אתם אוהבים? שמעתם מושג לפחות? שמעתם, יפה. תסתכלו, סטטיסטי סדר, זה גם מעניין חברים. אוקיי, קודם כל מה זה סטטיסטי סדר? מה זה סטטיסטי סדר? יש לנו סדרה של משתנים מקרים כלשהם IID, בלתי תלויים שווי התפלגות, ואנחנו נסמן, בדרך כלל נסמנים סטטיסטי סדר בסוגריים I, נכון? שזה אומר, האיבר ה-I בגודלו בין כל האיברים. כלומר, X1 זאת תצפית, זה איבר הכי קטן מכולם. XN זה איבר הכי גדול מכולם, ו-XN חלקי 2, אם זה זוגי, אז זה חציון, נכון? זה איבר שבאמצע נמצא. אם אנחנו היינו ממיינים את כל האיברים, זה שבאמצע זה חציון. יפה. הנה כאן צריך לכם דוגמה, כן, זאת הסדרה האקראית, שיצא, X1 זה הכי קטן זה 1, ו-X5 זה הכי גדול זה 10. זה ברור? אז עכשיו בשקף הבא אנחנו נרצה ביחד לסמלט סיבר מקסימלי מאיזושהי התפלגות. אוקיי, בואו נעבור לשקף הבא. ואני רוצה שאתם תנו לי, תחשבו ותנו לי, עוד מעט אני אסביר מה צריך לעשות, את הפתרון הנאיבי ואנחנו נשפר אותו, אבל תחשבו על הפתרון הנאיבי. אז מה שיש לנו כאן, יש לנו N משתנים מקרים בלתי תלויים שווי התפלגות מאיזושהי התפלגות פי, אנחנו יודעים לסמלץ אותם, אבל אנחנו רוצים לסמלץ איבר המקסימלי מ-N משתנים מקרים בלתי תלויים. איך הייתם עושים את זה בגישה נאיבית? נכון, מגרילים N מספרים והם לוקחים הכי מקסימלי. כמה צריך להגריל? N איברים, אז N. כמה עולה למצוא מקסימום? או של N, נכון. אז יש פה כאילו שתי סיבוכיות. אנחנו קודם כל צריכים N מספרים אקראיים, וגם צריך N כדי למצוא מקסימום. N זה טוב או לא טוב, תלוי ב-N. אם N זה מיליון, היינו רוצים יותר טוב, נכון? אם N זה 10, לא כזה משהו. אז כאן אפשר לעשות את זה באו של 1. אפשר לעשות רק מספר 1, לעשות איזושהי טרנספורמציה, ויש לנו מקסימום. זה מצוין, נכון? או של 1 הרבה יותר טוב מאשר. חוץ מ-N מאוד קטן. אבל קודם כל מה שאתם אמרתם זה מצוין. זה אלגוריתם נאיבי, שהוא בסדר. רק שהוא יכול להיות איקס. אז אנחנו מייצרים N משתנים מקרים מהתפלגות F ומגזירים הכי גדול. אז סיבוכיות זמן ריצה זה O של N ומספר דגימות הוא גם O של N. מסכים? אם הייתם צריכים להגריל איבר הכי קטן, זו אותה גישה. אם הייתם צריכים להגריל חציון, חציון צריך למצוא אותו, נכון? אז מסתבר שאפשר למצוא אותו גם ב-O של N, אבל זה יותר מסורבל. כלומר זה... זה קוויקסור זה כבר אין, אפשר למצוא ציון באו שלם, אבל כאן הקבוע, אתם זוכרים, יש פה תמיד קבוע, נכון? פשוט לא מדברים עליו. אז כדי לחפש ציון, הקבוע כאן יהיה יותר קטן. ממש למצוא מינימום מקסימום. יותר קל למצוא מינימום מקסימום. אבל אפשר. אבל קודם כל מצוין, אתם רואים, אתם מבינים מה אנחנו עושים, זה מצוין, השאלה איך לשפר את זה, זה עכשיו נראה לשפר. וזה מדהים, כי במקום N, אחד. ברור שזה טוב, נכון? כי אני יכול להיות מיליארד. אם אנחנו מגיעים, קודם כל, מספר, אנחנו צריכים להגריל מספר. לא צריכים, אפשר, כאן... לא, אין השאלה. כן, אבל אפשר בלי, אפשר להגריל מקסימום בלי להגריל מספרים, זה הרעיון. אנחנו רוצים להגריל מה? זה. התיבר הכי גדול זה N, אבל אפשר להגריל אותו בלי להגריל כל המספרים. אבל קודם לא צריך להגריל את N מספרים. נכון, אפשר בלי. תסתכלי, מה זה XN? זה משתנה מקרי, נכון? שנייה, מה זה משתנה? זה משתנה מקרי, נכון? יש לו התפלגות. אז אם יש לו התפלגות, אנחנו לא צריכים הכל לשער. את יכולה להגריל אותו. כלומר, את יכולה להגריל אותו בצורה ידנית. כן, את מגרילה את כולם בצורה מקסימום. אבל את לא צריכה, כי יש לו F, יש לו פונקציה התפלגות. אז יותר קל להגריל מפונקציה התפלגות של מקסימום, תראי את זה עכשיו. בוא נראה, תסתכלו. זה בשקף הבא, בשקף הבא. אוקיי, תסתכלו. חברים, מה שלמדתם בהעסקה או בסטטיסטיקה, למשתנה מקרי שהוא מקסימום, יש לו פונקציה התפלגות, היא רשומה כאן. אני אמכיר את זה לכם, אבל זאת פונקציה. זאת התפלגות של המקסימום. ולמה זה טוב? אפשר לעשות התמרה הפוכה, ואז להגריל מקסימום, נכון? אז אם הולך למקסימום ולמינימום זה קל, לכלשהו x2, x3, חציון, זה התפלגות בטא, זה יותר מסורבל, אבל מקסימום זה מינימום זה מאוד קל.
אז מה הפונקציה התפלגות של המקסימום? אני מזכיר לכם מה שלמדתם בהסקה או באיזשהו קורס. בוא נמצא אותה. פונקציה התפלגות של תפקיד מקסימלית, לפי הגדרה, שווה להסתברות שהתפלגות מקסימלית כאן זה קטן שווה. מסכימים? זאת הגדרה של פונקציה התפלגות. אבל מה זה אומר שמקסימום קטן שווה מ-X? מ-N המספרים. זאת אומרת שכל אחד ממספרים קטן שווה מ-X, נכון? אם מקסימום קטן מ-X, כולם שקטנים מ-X. זאת תכונה מאוד יפה. אבל מה אנחנו יודעים על כל אחד מזה? הם בלתי תלויים. נכון, הם בלתי תלויים. זה נתון. ה-ID. אז הסתברות של חיתוך שווה למכפלת הסתברויות. אז X1 חייב להיות קטן שווה מ-X, כפול הסתברות ש-X2 קטן שווה מ-X, כפול הסתברות ש-X3 קטן שווה מ-X, אז זה פשוט הסתברות ש-X קטן שווה מ-X, אז זאת פונקציה התפלגות של המקסימום. זאת פונקציה התפלגות של המקסימום. משווים אותה ל-U, ועושים התמרה הפוכה. איך עושים? קודם כל שורש של N, נכון? ואז אנחנו כאן, ואנחנו רוצים לבדל X בפנים. איך עושים אותו? מה צריך להפעיל על F כדי לקבל X? F מפחית. אז כאן שמים F מפחית, זה הורג את F, אז נשאר ה-X, וכאן נשאר F מפחית. אז זה הפתרון. מגרילים משתנה יוניפורמי 0-1, לוקחים ממנו שורש N, ומפעילים עליו פונקציה תפקיד של התפלגות. וזה נותן לנו מיד התפלגות, משנה מקרים מהתפלגות של מקסימום של מספרים. לא צריך להגריל את מספרים, רק מספר אחד. זה מצוין, נכון? יש לי על זה דוגמה בשקף הבא. אותו דבר ברמת עיקרון, אם ישאלו אתכם, אתם יכולים לעשות על מינימום. אתם יכולים גם על כל סטטיסטים לעשות, אבל סטטיסטים אחרים של הבטא זה יותר מסורבן, כי שם יש כל מיני פרמטרים. מינימום זה קל. חציון זה כבר מתחיל להתעסק עם בטא. אתם אוהבים בטא? איזה התפלגות אתם אוהבים? ברנולי, ברנולי. נורמלי. חברים, אז זה אלגוריתם. בסדר, עוד מעט נעשה הפסקה. חברים, זה אלגוריתם. חברים, מייצרים משנה מיקרוניפורמי הפסקה, מגזירים את זה, F-1, נכון? תוחלת מספר הגלות אחת, תוחלת זמן ריצה, אושר אחת, הכל אושר, קבוע. עוד פעם, הקושי כאן היחיד שיכול להיות, התמרה הפוכה. אם אנחנו לא יודעים התמרה הפוכה, אז זה לא יעזור. אז צריך לגישה קודמת, כי שם אין התמרה. שם אין מספרים, אולי יש עוד גישות אחרות, כן? אז כאן הקושי הפוטנציאלי הוא שאנחנו לא נדע לעשות התמרה. בתרגיל בשקף הבא אני לקחתי משנה מקרי יוניפורמי. לאוניפורמי קל התמרה הפוכה, נכון? כי לאוניפורמי, זה התרגיל הבא, בשקף הבא, קוד יש קוד, אם x הוא יוניפורמי, אז f של x זה פשוט x, והתמרה הפוכה זה e בעצם, נכון? אז x שווה ל-u, אין פה, זאת גם התמרה הפוכה. כי כאן הוא x כבר מבודד. אז בואו נעשה דוגמה לקוד הזה, הדגמה. אז כאן אנחנו רוצים לייצר מקסימום בין כמה מתחנו פה? חמישה מספרים. טוב, עשרה מספרים. זה אין. אז כאן מה שאנחנו עושים כאן זה קשור כאן, x היה מתפלג אוניפורמי x1, ואנחנו רוצים מבר המקסימלי בין עשרה. אוקיי? יש פה פשוט הרבה דוגמאות. אז מייצרים משתנה אוניפורמי x1, נכון? לוקחים ממנו שורש עשירי, כן שווה ל-10, אבל התמרה הפוכה זה הוא עצמו, אין פה התמרה הפוכה. אז זהו, רק מגזירים. אז זה ככה מקסימום, זה סביר, תסתכלו, זה נראה לכם הגיוני, שמקסימום בין 10 מספרים אחראיים בין U0 ל-1 קרוב ל-1? זה הגיוני, נכון? כי יש לנו 10 מספרים בקטע 0-1, והכי גדול יהיה יותר קרוב ל-1, נכון? זה 5 רצות של מה שאמרנו. נכון, זה פשוט 5 רצות. כן, כן. תשימו לב, אם אני, ככל שניקח כאן יותר מספרים, זה יותר קרוב ל-1, נכון? כי מקסימום בין יותר ויותר מספרים ישוב ל-1. כאן זה היה קל, כי בלי אוניפורמי, התמרה הפוכה זה פשוט הוא עצמו, אין פה, אין פה. אם זה היה משהו מורכב, זה צריך לעשות דברים יותר. סיכום ונעשה הפסקה. וזה סגרנו את השקפים של החלק שלנו. סיכום. אוקיי, אז נוח להשתמש בשיטת התמרת הפוכה, אם קל לחשב פונקציה הופכית. F מינוס אחת, פונקציה שברונית. אם קל אפשר להשתמש, אם זה מסורבן, לא עוזר. כאשר לא ניתן לחשב פונקציה הופכית בצורה אנליטית, בצורה יפה, התפלגות, אוקיי? אז אפשר לנסות לחשב אותה בקירוב, בדרך כלל לא משתמשים.
ניתן להשתמש בשיטה הזו שלמדנו עבור בעיקר עבור משני מקרים חד מימדי. נכון? כל הדוגמאות היום משני מקרים חד מימדי. עבור משני מקרים רב מימדיים, יותר כאן משתמשים בשיטות יותר מתקדמות. מה שנלמד בהמשך. כאן שמתי לכם תרגילים, עוד פעם זה סתם מי שמעניין או איך לעשות תרגילים, אז יש פה כל מיני התפלגויות שאפשר לייצר אותן בעזרת שיטת התמונה. אז אם מעניין לכם אתם יכולים לנסות, אם אתם רוצים לבדוק שאתם לא טעיתם, דרך אחת מהדרכים זה לפחות לעשות ויזואליזציה ולראות באינסטגרמה שזה דומה למה שצריכים לקבל. זהו חברים, בואו נעשה הפסקה, 10 דקות או רבע שם, מה אתם רוצים? רבע? לא, בסדר, בסדר. אז תחזרו ב-5 ו... מה, כמה? בסדר, בוא נעשה פעם הבאה. יותר קצר אולי, אבל... ב-20 דקות, בסדר? ב-5 ו-20. תנוחו קצת, כי אתם כל היום כאן.